כמו אתם אומרים? וואלה, אתה באמת פה. כבר משעמם קונטר סטרייק, אתה צודק אחי, אבל היום יצא עדכון, ותסתכלו על האפקט דיפיוז החדש, אנחנו הולכים לדבר הכל ממש עוד רגע. אני רק רוצה לעשות התחלה על הלייב, כי אני הולך לעלות את הלייב הזה ליוטיוב, אם טעיתם. אז כן, אנחנו עכשיו הולכים להתחיל את הסרטון שהולך לעלות ליוטיוב. אז כן, מה קורה חברים? כאן ליאור, ואנחנו בסרטון לייב חדש. בלייב של היום אני הולך לשחק קונטר סטרייק תוך כדי לדבר עם הצופים, ותוך כדי לספר לכם מה יצא בעדכון של קונטר של היום. אם אתם שואלים את עצמכם אם חזרתי לקונטר, אז לא חברים, לא חזרתי, אבל בכל זאת אני רוצה לבדוק את העדכון. כמו שאתם יכולים לראות, אין לי כרגע רנק ואני הולך להיכנס לקומפ. אני אעשה Q&A כמובן תוך כדי הקומפ. ועכשיו אתם הולכים להחליט איזה מפה אנחנו נשחק. אני שם לכם מפה ראשונה דאסט, מפה שנייה מיראז' שנייה, אני קצת חולה למי ששואל את עצמו, והמפה השלישית היא אינפרנו. שלושת המפות, קדימה חברים, לכו על זה. קדימה, אנחנו עכשיו הולכים להצביע על המפות. אני אשים לנו קצת מוזיקה בינתיים. וכן חברים, הלייב שהולך לעלות זה כאילו לייב של כל הקומפ. אם אתם רוצים אתם יכולים לצפות בעד הסוף, אם לא אתם לא חייבים, אבל זה מה שיש לי זמן לעלות כרגע, ולכן זה מה שאני הולך לעלות ליוטיוב. אליור, אני גלובל אליט, אני ממש שמח לשמוע בשבילך פה עתק. אני רואה שדאסט מנצחת. אני אשאיר לזה עוד טיפה זמן, שאנשים יחליטו, ככה יתאזנו. זה דאסט שיין, כולם רוצים... שים דוביגל, אני לא יכול לשים דוביגל, כי הסרטון הזה הולך לעלות ליוטיוב. וכן חברים, המפה מנצחת היא דאסט, אני אשאיר לכם עוד 20 שניות להחליט. זה דאסט 1 או דאסט 2? ברור שדאסט 2. רפאטין, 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 רפאטין. אני יודע, אבל היום יצא עדכון לקונטר סטרייק שאני הולך להסביר עליו תוך כדי המשחק עצמו. יצאו המון אנימציות חדשות, יצא דיפיוז קיט חדש. אתם יכולים לראות כאן אפילו בהתחלה. יש פה, זה האנימציה החדשה לדיפיוז עצמו. בוא נפה כבר עושה משחק או משהו. כן, כבר עושה קצת למשחק, לא נורא. שרדר! טוב, אני אכנס לקונטר מחדש, לא יודע מה קרה, הוא נדפק לי. אני חדש פה, מה שלומך? יאללה, בואו נתחיל. אתם רוצים להתחיל? יאללה חברים, בואו נתחיל. המפה מנצחת היא דאסט, ובואו נראה באמת מה הוסיפו לקונטר, כי חברים שלי אמרו לי שכדאי לי ללכת ולהיכנס. שכחתי להוסיף את זמן הסטרים, אז אני אוסיף את זה עכשיו. אנחנו בסטרים כבר 7 דקות, למען האמת, למרות שביוטיוב אתם רואים את זה קצת אחרת. אני בסטרינג כבר 7 דקות, אז נשים פה 7, יאללה. שאנשים לא ישאלו אותי, ליאור, כמה זמן אתה בלייב, יואו! בואו ניכנס לקומפטטיב, דאסט 2, זה לא ייקח כל כך הרבה זמן, גם ככה אין לי רנק. ונסגור את הדברים שלי שלא יהיה לי התראות תוך כדי. ליאור, קניתי עכשיו רייזר קראקן 7.1 פרו. אין דבר כזה רייזר קראקן 7.1 פרו, יש רק קראקן 7.1 או רייזר קראקן פרו. מעניינים היה המדבקה של קני אס עלתה, כי אני קניתי אותה במטרה שהיא תעלה, ומאז שקניתי אותה יש לה תהליך הפוך, היא רק יורדת במחיר, לא עולה בו, אבל לא נורא. היא שווה 8 דולר. כשקניתי אותה הייתה שווה 14, אז היא עלתה ל-24, ועכשיו היא רק יורדת. אני רק מקווה שזה לא ימשיך להיות ככה בירידה, כי... השקעתי בה המון כסף, אני לא מבין למה לוקח היה כל כך הרבה זמן למצוא מאץ' בדאסט. הפינג למיד שלי הוא 80 וזה לא הגיוני. אני צריך להעלות אותו ל-100, כי בכל זאת אני עושה סטרים והפינג שלי יהיה חרא, אבל לא נורא. התבלבלת רייזר קראקן פרו, התבלבלת רייזר קראקן פרו. אני אישית לא כל כך אוהב את האוזניות האלה, אבל כמובן אני לא רוצה לבאס אותך, תתחדש אחי, כל הכבוד. ליאור, כמה עלה לך קונטר? קונטר עלה לי 15 דולר, קניתי אותו במחיר מלא מהסטים. אז עוד לא שמעתי על G2A וכאלה. וזה אחלה של משחק. קניתי אותו פעם אחת ב-7.5 דולר, ופעם אחת ב-15 דולר. יש לי חשבון סמארף. האם ראית פעם בובספוג? כן, ראיתי בובספוג. מה זה פינק? פינק זה תקשורת עם המשחק. ככל שהפינק שלך יותר נמוך, ככה היריות שאתה יורה פוגעות באופן יותר מדויק. נגיד יש לך 5 פינק, היריה שירית, באותה שנייה בדיוק, אני לא יודע איך להסביר את זה. זה תקשורת עם הסרבר. זה התיאור הכי מתויר, הכי מדויק שאני יכול לתת לכם פה. ליאור, כמה מהירות אמור להיות למחשב כדי שאני אוכל להריץ GTA? אי אפשר למנות מהירות של מחשב, כאילו. וזהו,
אפשר פשוט למנות מהירות של מחשב. לקרון אתה צריך i5, אם אני לא טועה, i5 עדיף, וכרטיס מסך איכותי יחסית. אתה יכול ללכת ולראות את המפרט של GTA, את ה... לא את המפרט, את הדרישות של GTA, וככה להחליט איזה מחשב תכנה. שוב, אני קצת חולה, אז אני לא מרגיש טוב, יעבור. סליחה חבר. אתה צחק היום GTA, אולי בסוף הלייב, יש לי מחר מבחן במתמטיקה, ככה ש... אני אעשה לייב קצר היום. למה חזרת למשחק המשעמם הזה? חזרתי למשחק המשעמם הזה רק בשביל לעשות לכם פרק אחד בו. אין מה לעשות, יצא היום עדכון ואני רוצה לעלות פרק על זה. לערוץ. וכן, הנה, אנחנו עכשיו נכנסים למאץ'. זה לא ייקח הרבה זמן, קדימה, נו, יאללה. We are in. יש לי i7 ו-GTX 970. זה מה שיש לי, אחי. אבל אם יש גם לך, אז בסדר. מה פרייר? אני לא מבין למי דיברת. לגבי המיקרופון, אני התקשרתי למכס ישראל והוא תקוע שם, איזה כיף חברים. זה היה די צפוי למען האמת. נגדיר קצת את המשחק, נבטל את המדריך. שמעתי שהיו תיקונים מאוד משמעותיים למשחק עצמו, ככה שאני מקווה לראות באמת שיפור. מי שלא יודע, עכשיו האנימציה של האנשים נראית הרבה יותר טוב, יש אנימציה חדשה לריצה. וואו, האם שלי, בסדר, זה יעבור. אני מקווה שאנחנו ניכנס עם האם למשחק תוך כדי, כי באמת שהאם שלי הוא בין היותר גרועים שיש, כאילו, כרגע. אני מקווה שאני צריך להיכנס ולהצליח. סבבה, ביטלתי את ההסברים. את הסנסיטיביטי נעלה ל-1.8 ונבדוק שאין לנו את הבעיה של העכבר של המאוס אקסלריישן, כי זה קצת מפריע. אני אראה לכם את זה, זה פה אמור להיות. אני רואה את ה-NoTag keyboard and mouse. את זה מומלץ לבטל חברים, mouse acceleration, פשוט תבטלו את זה, כי זה קצת הורס את הכיוון בעכבר. אז אם אתם רוצים באמת לשחק קצת יותר טוב, מומלץ לבטל את זה. וזה בדרך כלל יש הבדל די גדול, כאילו בלי ועם, עם ובלי, כאילו. אז אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לסגור את המוזיקה, כי אנחנו נכנסים לקומפ, ויאללה, בואו נתחיל. אחרי שקניתי נייף, יש לי איים, מעפם בקונטר, כן. האמת שאחרי שקונים סכין ונייף, אתה יותר מתייחס לסכין ולנייף שלך מאשר לאיים. ובתכלס מה שחשוב זה האיים, אז כאילו. אתם יודעים, זה קצת טיפשי. אוקיי, אנחנו הולכים לעבור לפיסטול ראונד, חברים. איזה כיף לייב, אני שמח שאתה מרוצה לידו. אני מקווה שאני אגיע למספר גדול של צופים, למרות שזה סטרים של קונטר. הנה, תראו, הוסיפו אנימציה חדשה לסוויץ'. אוקיי, דוד. I go short. פולנים, למה ציפיתי? אוקיי, אין לי רנק, אז אין לי מושג נגד מי אני משחק כרגע. אוקיי, זה בי. בי, בי, בי. אוקיי, הרגו לנו עוד שני השומרים של בי. זה לא מצב אידיאלי. אבל בכל זאת ננסה לעשות פה טרייד. אתם יודעים, קצת להחליש אותם, שלא ישיגו... שיעבדו קצת אנשים במילים אחרות. וואו, באים אליי מכל הכיוונים. שלוש איטים ברק 39 HP. לפחות ניסינו. אני מת על קונטר, למה אתה מקלל את העם? ליאור, תוכל לעלות סרטון ולהראות את תוצאות העדכון ב-GTA, אני אחשוב על זה ליאם. אילן, סליחה. ואנחנו נראה מה נעשה, אבל לא נורא. ליאור, אתה חושב שזה אפשרי להוריד GTA 5 אונליין? אחי, אני לא הולך לענות לך על זה, כי לפי דעתי אנשים שלא קונים משחקים הם מזלזלים ביוצרים. משחקים, אם אתה אוהב את המשחק, אתה רוצה את האונליין שלו, תקנה אותו. אם אתה רוצה רק את הסינגל, תפרוץ, זה בסדר. אבל אם אתה רוצה את האונליין של המשחק, תקנה. האנשים עובדים שעות על גבי שעות בניסיון ליצור את המשחק, ואתה פורץ אותו. לפי דעתי זה לא משהו שאתה צריך לעשות. תודה, אחלה, אני אתרום כסף עוד מעט. אוקיי, אחי, אני מאוד אשמח לקבל כסף. אתה יודע שזה עוזר לי לשפר את הערוץ? והוא חיכה לי מאחורי הדלת? לא. לא ציפיתי שבראונד השני הם יחכו מאחורי דלת, אבל בכל זאת, לא נורא. אוקיי, יש לנו בחור אחרון עם 5-7. לא משהו יותר מדי מרגש. תקנה GTA דרך ה... אוקיי. בטח אני יודע. כמה עולה GTA? אתה יכול ללכת ולהיכנס לבדוק, אחי. יש כל מיני אתרים שמוכרים, יש את G2A, יש את קינגווין. יש לך המון אתרים שאתה יכול לבדוק.
איפה אני קניתי GTA? אני קניתי GTA לקינג ווין. למרות שזה לא באמת משנה איפה אתם קונים אותו. הלך עליך הם טובים, כן אני רואה שהם טובים. יש הנחה ב-GTA, הנחה ל-GTA ואני לא ראיתי שיש הנחה, לא נורא חברים. אנחנו, יש לנו עוד ראונד של אקו. One more eco guys. וואי אני ממש לא מרגיש טוב. תודה רבה על הפולו. רפטטאי. יש עדיין סוג של באגים כאלה עם האנימציות? אולי זה בגלל שזה עדכון ראשוני, עוד מעט יהיה עדכון תיקון באגים, אבל בכל אופן, כמו שאני רואה את זה כרגע, יש עדיין עדכון, יש עדיין בעיות קצת עם הפינג, וזה נראה כאילו האנימציות תקועות קצת. אתה משחק קונטר? כן אחי, אני משחק קונטר כי היום יצא עדכון מאוד גדול למשחק. אוקיי, הרגתי את הבחור. אך, אמא שלו זונה. הורדתי לו 1 HP באגד אחד. לא היה לך גאט נייף או פליפ נייף? לא, לא היה לי אף פעם סכין. כאילו, הייתה לי סכין, אבל ממש מזמן. אין לי סכין, אין לי סכין משהו כמו שנה, משהו כזה. העדכון לתמיד? כן, העדכון לתמיד. לא, אם אני משחק לתמיד קונטר? תלוי. אם אני אחזור ליהנות מהמשחק, אז למה לא? כרגע אני לא רואה סיבה לחזור לקונטר. תספר לי איפה נעלמו כל הנייפים שהיו לך. עשו עליי סקאם. אתם יודעים, התדרדרתי על הסם ושדדו אותי. רגע, אבל האמת שאתה שונא CSGO. אמרתי, אתה מתכוון? יכול להיות שאני... אני לא אוהב את המשחק, אבל אם עשו עדכון למשחק שפעם אהבתי, אני חייב להיכנס ולבדוק אותו. והוסיפו די הרבה דברים חדשים, אני עדיין לא יצא לי לדפייס את הבום, אבל ברגע שמדפייסים את הבום יוצא לך כמו חוטים כאלה מהידיים, זה ממש מגניב. אתם תראו את זה עכשיו, כי אנחנו כבר בראונד השלישי. אם יצא לי לדפייס בעזרת השם ישתבח, אנחנו נראה לכם. אני חושב שאני... I go long. אוקיי, יש לנו כאן, אנחנו צריכים ללכת ל... אומייגאד, יש לנו שתי FK, ואין לנו שמירת לונג. זאת בעיה. נזרוק על זה. נזרוק ללונג. אוקיי, בואו ננסה לראות. יש אחד במידל? אוקיי. מייבי שורט. אוקיי, אנחנו פה 3-2. לואו אצ' פי מיד ואן טופ מיד. One short. Oh my god, what the fuck? One short. אתה יכול לעשות סרטון על העדכון? אני לא יודע, אין לי כל כך זמן לזה עכשיו. סרטון עדכון לוקח שעות, אין לי כוח. וואו, אני כוזב תזונה על אלוהים. Last one on A, maybe go short. City, city. Run away, no time, dude, run away. This is the fuku. כאילו לקחנו את הראונד ממש בפוקס. האקר נתן לי, אוקיי. תגיד לי, אתה יכול להגיד שוב איפה קנית את ה-GTA? קניתי אותו בקינג ווין. אני כל הזמן אומר את זה למען האמת, אבל לא נורא. אבל עניתי לך אילן, לקינג ווין. ליאור, אל תתחלט, תרגש טוב, אני לא צוחק, זה לא מצחיק. אחי, זה בסדר, אני לא מרגיש כל כך רע כאילו. אני כאילו קצת מצונן ואני מרגיש שזה מפריע לכם, אבל בתכלס אני יכול לדבר, זה לא בעיה.
לדבר תמיד אפשר. One short. Two short, two short. Okay. Be careful on short. Wow! All short. One long, I think. Nice. Two on site, I think. יש דרך האחראי יום שאני אקנה. יהיה GTA בלייב ליאור, אני חושב שכן. ליאור, אין מוזיקה ברקע, אני יודע, אקט פיקס. אני לא יכול לשים מוזיקה שאני משחק קונטר, אתה יודע, אני צריך לשמוע סטפס. טוב, אני ממש שונא את הקטעים האלה בקונטר שאתה חוטף אינסטנט הדשוט בשום מקום עם AK. זה נאחס. איזה נופ. ליאור, אין סיכוי שאתה עושה קומפ אחד עם סאבי, מה אכפת לך? תזרום פעם אחת. אחי, דבר ראשון, אני לא חייב. דבר שני, אני לא רוצה להוסיף סאבים לסטרים, וזאת הסיבה שאני לא רוצה לעשות קומפ עם סאבים. אם אני אוסיף סאבים לסטרים, אז כולם יהיו חברים שלי בסטרים ויציקו לי, ואין לי כוח לזה. כאילו, פעם היה לי מצב שהייתי עם 200 סאבים בסטרים, ואז פשוט יום אחד נמאס לי ומחקתי את כולם. למה אתה לא משחק בעדכון החדש ב-GTA? שיחקתי בו אתמול שעון, אם לא היית, זאת בעיה שלך, חבר. One tunnels. I think it's gonna be me. מה המצב? הכל בסדר, יא עוז? אני קצת חולה, אבל יהיה בסדר בעזרת השם. ואיפה משהו למעלה? Short and low tunnels. Twitch be sharp. עניתי את ה-GTA בקינגווין. עניתי לך אילן, פעם הבאה שאתה שואל את זה אתה מקבל בן מהצ'אט. כי זה כבר מוגזם אחי. קינגווין. תעשה קטן עליי, אני מצטער אח שלי, אבל קטן עליי אני לא הולך לעלות בזמן הקרוב כי זו סדרה שהיא קצת מביכה, אני מעדיף לא לעלות אותה. ליאור, למה אתה משחק קונטר? אמרת שאתה פורש, לא? היום יצא עדכון לקונטר סטרייק, שהוא מוסיף כמה אנימציות חדשות, כמה דברים ממש מגניבים, ולפי דעתי זה היה שווה שאני אשחק במשחק. אז זאת הסיבה שהחלטתי לשחק בו. אוקיי, מצוין. אני בסקור לא משהו, אבל הטים שנגדי ממש ממש חזק. זה חנות אינטרנט, חלאס לחפור. אילון, אתה מקבל טיימאוט, תרשום באינטרנט קינגווין, זאת לא כזאת בעיה. אני ממש מצטער שאני נוקשה, אבל יש חוקים לצ'אט, ואתה הספמת למרות שעניתי לך, אז אני מצטער. במקרה של הספמה ו... לפעמים כאילו אני מרגיש רע שאני נותן טיימאוטים, אבל אם אני לא אתן טיימאוטים לא יהיה לנו צ'אט כאילו רציני, ואני רוצה שיהיה צ'אט. אומייגאד, איך הוא הביל אותי. אחי, מה תשחק היום? כרגע אני משחק קונטר קצת, כאילו. וכשאני אסיים, נשחק במשחק אחר, נראה. נראה מה אני ארצה. אוקיי, פאק, אני ראיתי, יש שם מישהו פה. אוקיי, הרגתי אותו. ויש לנו אחד בפיט. נותן לו פה איזה פלאש מתוחכם. או פאק, הפלשתי טימייט. סורי דוד. יאללה, הפלשתי טימייט. ויש לנו פה משהו. אוקיי, 1B. בומבין לונג. אתה יכול לשחק על זה פיפה 16? כן, אחי, אם תרצה אני אשחק. אני אעשה קומפ אחד ואז אני אעבור לפיפה. אני חושב שזה מה שיהיה הכי טוב לכולם. כי במילא לא כולם אוהבים קונטר בערוץ.
Oh my god, he's enter. You're going to the site now. אתה תעלה על ה-IMLG. לא הבנתי. אתה יכול לשחק אחר כך GTA? לא אחי, אני אשחק או קונטר. The last one on site. Be careful. Oh, nice one. Into the head. ליאו, אני יודע שאתה לא אוהב כדורגל, אבל אתה תראה את המשחק של מכבי. כן, אני אראה את המשחק של מכבי, אח שלי ממש אוהב כדורגל, ואני מאמין שאם אני לא אראה את המשחק הוא ממש יתאכזב ממני. זאת הסיבה שאני הולך לראות את המשחק, וזה הכל. אני לא שונא כדורגל, אבל פשוט אין לי כל כך כוח, אין לי כל כך כוח לשמוע, אין לי כל כך כוח לראות את כל המשחק, אין לי בעיה לראות גולים יפים וזה, זה מגניב. אבל עדיין. לא קרס עליי, ויש מצב שקרס לך. זה דבר שיכול לקרות, זה קורה לפעמים. Why 3B and only 2A? I'm on mid. Okay, my friend. I'm going to save short, save the long level, okay? Yeah, one. It's mid now, it's mid. One mid, okay. One short. One mid, one mid. ליאור, אח מחדש, הכל טוב בלכי, התגעגעתי אליך, הרבה זמן לא שמעתי ממך בלייבים. וואו, איזה גרנייד, הרגתי אותו. ויש לנו פה AK, מצוין. הרבה זמן לא שיחקתי עם AK. אני מתגעגע לקונטר קצת, למען האמת. כמה שאני, כאילו, אין לי כוח למשחק הזה. הוא משחק ממש טוב אחרי הכל. האמת שאחרי חופשה להיות מקום ראשון, זה באמת די מכובד. אני מאמין שאני משחק כרגע נגד הרמות MGE. אני לא סגור נגד איזה רמה בדיוק אני משחק, אבל אני חושב שאני משחק נגד MGE DMG. אולי אני משחק נגד נובות, אני לא סגור לגמרי. לא, נובות לא. MG, MG בעד. נתקע לי, אם נתקע לך תנסה להוריד את האיכות נשמה. רגע, הכניסה למשחק בחינם. מה זאת אומרת? אני לא כל כך הבנתי את השאלה שלך, אחי. יש לי קצת לאגים, יש לי 120 פינק. שזה די גבוה, אבל בכל זאת, אני יכול לשחק. 13 שניות, אין לו זמן. נלך מכאן. וואו, 160 פינק זה קצת גבוה, אבל בכל זאת. זה קומפ? כן אחי, זה קומפ, אתה יכול לראות... אתם לא רואים את התוצאה למעלה. התוצאה כרגע היא 5-3 להם. אני יודע שאתם לא רואים למעלה את התוצאה, אבל בכל זאת אני צריך לעשות משהו במיוחד לקונטר. אם אני אחזור לקונטר אני אעשה משהו דומה, אבל כן אחי, זה קומפ. ליאור, אתה קונה משחקים ב-G2A? לא כל כך. שלום דושבג, מה שלומך שחר? אני משחק קצת בקונטר, אז... אני לא יודע, פשוט... לא דיברנו כל היום. אני אדבר איתך יותר מאוחר שאני אסיים את הקומפ. We're coming. יום, מה קורה אחי? תקנה פיפה למחשב כדי שנוכל לשחק עם סאבים. נראה אחי. אני באמת לא בטוח שאני רוצה לקנות, כי אח שלי כבר קונה אח שלי קונה כבר לפלייסטיישן, אז בשביל מה לקנות פעמיים? אני לא יודע, אני צריך לחשוב על... פאק. וואו, אני כזה אידיוט. One should be tunnels. One middle. At least. One outside. A window. Okay. Nice. The other one is mid too. Window. Take off. I'm mid. Nice. Who want the hope? Me, please. You can tap me, I'm fine. Okay. Yeah, well, next time. לקחתי את הקלאץ', חבר'ה.
ליאור, אתה אומר ששווה לי לקנות קונטר? כן, אם אתה חדש במשחק, זה ממש שווה קנייה. זה משחק שהולך לקטוע לך כמה מאות שעות בסטים, זה בטוח. משחק ממכר במיוחד, די טוב, יש לו תמיכה לא רעה של ואלב, כי הוא משחק באמת מאוד תחרותי. יש לו טורנירים מדי פעם, קצת סקינים, קצת מדבקות, אל תתפתה ותקנה סקינים, לפי דעתי זה בזבוז כסף מוחלט. אבל כמובן שוב, זה עניין של טאפ. או פאק. טוב, לא הייתי צריך עם הטאוואפ. ליאור, פיפה 16 עדיין בחינם. אחי, זה דומו, והדמו של פיפה אני חושב שהוא תמיד בחינם. תמיד בחינם. ליאור גבר, מה קורה? הכל טוב, יוזר גיים, מה שלומך? או פאק, הפסדנו את הראונד הזה. תגיד לותר, לותר! ליאור, מה קרה אתמול? אתה כזה איך קונטר חרא? אומייגאד, בסט גיים אבר. אני לא אמרתי עכשיו שום דבר שהמשחק הזה טוב. אני פשוט אמרתי לכם, יצא עדכון המשחק ואני רציתי לבדוק בכל זאת את העדכון, ועד עכשיו אני בסדר, כאילו. תקנו גם הדברים מאוד משמעותיים, הוסיפו אנימציות חדשות, תקנו את ההיטבוקס ועוד כמה דברים. ליאו, תגיד אומייגאד. אומייגאד! הורדתי הרגע פיפה דמו לפלייסטיישן, אני ממש שמח. למה אתה לא משחק GTAV? כי אני לא חייב לשחק רק GTAV כל לייב, אני גם צריך לגוון. אחרי הכל, אם אתם תרצו לראות רק תוכן של GTAV, בסופו של דבר זה ישעמם אתכם. ליאור, מתי יצא העדכון למשחק? מה העדכון שיצא למשחק? אתה מדבר על CSGO? יצא כל מיני תיקונים להיטבוקס, אנימציות חדשות. הנה תראו עכשיו אם הבחור הזה יבוא, תראו שהריצה נראית קצת אחרת עכשיו. הוסיפו כמה דברים חדשים ממש מגניבים. אנימציה חדשה לדיפיוז, לא כל כך יצא לי לעשות דיפיוז בזמן האחרון, אבל אם שאני אעשה אתם תדעו. One is outside. There are guys on B. Don't go. One is this bomb, we hope. Look, be careful on mid too. City. Mid one. On the box. To mid. Bomb has been planted. Save the hope. תצרף את נתי ואביאל, אני לא יכול כרגע אחי, אני רוצה לשחק קצת קונטר, ושאם אביאל וזה יהיו בשיחה אני לא מרוכז. הלכת פעם מכות? כן אחי, הלכתי מכות. ביי ליאור, ביי להתראות אחי. אוקיי פאק. סורי פור דה מיס. Oh fuck, sorry. They come from the two side. ליאון, הוא פעם שלישית, באיזה שנה התחלת לשחק קונטר? אתה יכול להיכנס לערוץ, הסרטון הראשון שהעליתי על קונטר, זה התאריך שבו התחלתי לשחק. ביי גייז. I think we should force. אתה יכול לשחק ארק. אולי בפעם הבאה, כי פשוט כרגע לא כל כך בא לי על המשחק הזה. אולי בהמשך, בסדר חברים? אני לא רוצה להבטיח כלום. או, one in a long. one pit. יש לך רוקט ליג? עדיין לא. וואו, איזה יום יבש, לא קיבלנו תרומה אחת היום. אנחנו כבר בלייב 34 דקות.
יו, יש לי מחר יום הולדת 16, מה אומרים? בבקשה? סתם לא מזל טוב, אחי. ליאור, תענה באיזה שעה המשחק? אני חושב שתשע. תשע וחצי, אני לא סגור. אתה יכול לבדוק באינטרנט, אחי. מה אתה שואל אותי ככה? ליאור, אחי, אתה הולך למות, אתה אדום. כן, אני קצת לא מרגיש טוב, אבל יעבור לי בזאת השם ישבח. למה אתה נראה ככה? כי אני לא מרגיש טוב, אמרתי לכם כבר חבר'ה. אני יכול למצוא משהו עם פיק. פגעתי בו איט אחד. אתה נראה טיפה מסונזר על מסך פול. אוקיי. יש לך גריז מוד? לא. הללו את אקטפיקס גיימינג, יום יבש אמרת, תודה רבה לך אקטפיקס גיימינג על הדולר, אתה באמת פותח ותעללו אותו בצ'אט כי מגיע לו. יש לך פייסבוק? כן, יש לי פייסבוק פרטי, לא פייסבוק לערוץ. אני לא אשאר אתכם אם תשלחו לי בקשה, כי בכל זאת זה הפייסבוק הפרטי שלי. וכן, בואו ננסה לקחת את הראונד הזה. לא כל כך הולך לי בלון כמו שאתם רואים, אז אולי ננסה ללכת לבי. אנחנו כרגע בתוצאה של 9-4. אני טופ סקור, למרות שאני פרשתי. אני חייב להגיד שהשחקנים בקונטר לא כל כך השתדרגו. פאק. אוקיי, פאק. וואו, איזה אדשוט! שורט. הוא פשוט פוצץ לי את הפרצוף. וואן שורט. וואן לונג, הלף HP. וואן בום סייט. ליאור, מה השם משפחה שלך? אני לא אומר את השם משפחה שלי כאן. אם אתה יודע אותו, אז בסדר, אבל... אני לא רוצה לפרסם את השם שלי, כי בתכלס זה לא באמת משנה. קוראים לי ליאור נונסטופ. תכירו. למה אתה לא משתמש ב-M4A1S? אני לא יודע. איפה המתרומות? ב-4PC אין מתרומות כבר המון המון זמן. ככה שזה לא דבר חדש שאין מתרומות, אתה לא אמור להיות מופתע. בואו ננסה, אולי הם יצליחו לקחת את הקלאץ' הזה, זה סיכוי באמת קלוש, אבל בכל זאת. אוקיי. היי, קרמה, ליאו, אתה משתמש בניטרו שלי. אני לא מאמין. זה היה קרוב, חברים. היי, קרמה. ליאו, אתה תשחק ב-GTAV? לא יודע, נראה יותר מאוחר. אני לא מבין למה רק לייבים של GTA מביאים צופים. מה, אנשים לא אוהבים לראות דברים אחרים? משחק בלי וס, ממילא יקי הורג אותי בעירייה. אין לי כל כך הרבה מה לעשות. נלך ללונג וננסה להשיג פרגים. לונג. לונג, 1-73 in long. כמה, לא רואים. עכשיו 10-4 להם, אני טופ סקור אחרי פרישה. 12-12. כן, קונטר, אתם רואים שהמאץ' מייקינג שלכם חרא ואתם מביאים לי סילברים. איזה כיף. ליאור, אני מצטער שהספמתי אחרי, אני באמת מצטער. זה בסדר, אילן דה קינג, לא קרה כלום. אתה לא באמת אמור... זה שאני נותן לך בן לא אומר שאני לא אוהב אותך או משהו. סליחה, לא בן, טיימאוט. בא לך לראות את האשך השמאלי שלי? לא. ליאור, לא אמרת שפרשת מ-CSGO? נכון, פרש לי, אבל יצא עדכון היום ל-CSGO ורציתי לנסות אותו. מתי תעלה לותר? נראה, מתי שיהיה לי זמן. תנסה למצוא את מחנו בפייסבוק ותשאל אותו למה הוא פרש, שיהיה מגניב אם זה יהיה עכשיו. לא אחי, אתה תלוי, תעשה את זה. אין לי כל כך רצון לדעת למה מחנו פרש, כי זה לא באמת משנה. אני ממש אהבתי את מחנו, אבל בכל זאת. להתראות, תומר. בבקשה ראסט, מתי תוכל לשחק ראסט? נראה לי, אור. מתי לותר מיונייטד את הדרה? נראה בהמשך, חבר. עדכון ממש לא טוב.
אוקיי. ליאור, אני ידעת שם משפחה שלך, אבל אל תדאג, אני לא אגיד. אושר, זה לא איזה ביג דיל, אני פשוט לא רוצה שאנשים... אני לא אגיד אותו. אבל אם אנשים ידעו, זה בסדר. אני לא רוצה שתפרסם, כאילו. הבנת למה התכוונתי. רפטין! רפטין. Say hello to the stream, guys. Go long, press long. זה נכון שאתה חולה על אז החשק לסקס יורד? What the fuck? אוקיי, עכשיו בלונג יחכו קצת אנשים. Long clear. אוקיי, one dead. אוקיי, מה יש פה? אני יותר חשוף מהם, עדיף שאני אחכה פה. או פאק, הרגו אותי. טוב, לא נורא, הרגנו אחד. תעשה קונטר נייד. לא הבנתי, סליחה אחי. מה זה קומפ? כן זה קומפ, אלוהים ישמור. אם אנחנו נפסיד את הראונד הזה אני מאוד אתאכזב. פליי טיים, פליי טיים. או! ווינס הוא דד! רפטין. טוב, נקנה גליל, כי גליל זה אחלה של נשק למי שלא יודע. קלאץ' מטורף. וואלה, קלאץ' מטורף. תעשה הייסט ב-GTA, נראה אולי בהמשך, אחי. אתה קונה סקינים? לא, אחי, אני לא קונה סקינים. היה לי 20 דולר בסטינק, קניתי את המדבקה של קני אש שחשבתי שתעלה נורא במחיר, אבל כרגע היא רק יורדת, נקבל את טוב בהמשך, כי כרגע הפסדתי עליה משהו כמו 10 דולר, אבל זה בסדר. כי בתכלס, זה באמת כסף שהיה תקוע בסטינק, שבאמת לא יכולתי לעשות איתו כלום. אז זה פחות או יותר לא כל כך הפריע לי. או, איזה! הדשוט! וואו. תספר לי סיפורים על ארסים ונפצים מהחיים שלך. אין לי כל כך הרבה מה לספר. סיפרתי לכם את כל מה שסיפרתי. אני בקרוב רוצה לעשות סאב, אני מאוד אשמח אחי, זה עוזר לקהילה להמשיך ולגדול ולהתפתח. כמובן לקהילה של הערוץ, לא לקהילה של הארץ. וכן, אני מאוד אשמח אם תעשה סאב, זה מאוד יעזור לי. האיש הזה מאוד מפגע. וואו. תראו, תראו עכשיו את הדיפיוז החדש. מה זה הדבר הזה? אלוהים אדירים. אני שמח לשמוע שאני היוטיובר אהוב עליך, אחי. ליאור, תשחק עם ארסים. אולי בהמשך. תודה רבה על הפולו. אוקיי, זה קלאץ' מטורף. ליאור, אתה גיימר אהוב עליי, אני שמח לשמוע אילן. ליאור, יש לך ארס מובייל, לא אחי? אני לא צריך ארס מובייל. זה נראה כמו טבור, כן, זה קצת נראה כמו טבור. אבל זה די מצחיק. רשבי, רשבי. אוה, פאק. Go middle B, guys. התגובות הורגות אותי. איזה תגובות, אחי? או פאק. One low HP outside. He's 50 HP outside mean city. Yeah, he's there. Hide, please. Nice one.
למה אתה משחק קונטר? כי החלטתי לשחק קונטר. מה כזה ביג דיל שאני משחק עכשיו קונטר? The world is over. Yes, my friends, yes. Our enemies to remember. ליאו, למה הפסקת לעלות דייזי? כי המשחק הזה לא גמור והוא גורם לי למלא עצבים. בתכלס גם בשביל לשחק בדייזי אתה צריך מישהו לשחק איתו, וכרגע אין לי כל כך עם מי לשחק בדייזי. אז אני לא חשבתי שזה רעיון טוב לשחק בזה עכשיו. פאק, פשוט פאק. One short. What the fuck? One short. Good job, good job. Take the bomb and go B maybe. One, last one middle. He's short. The last one is in short. האקדח אמר הפטין, אוקיי. דפיוזינג, דפיוזינג. דפיוזינג, דוד. מה יש לי? ליאומי, אתה אתה משחק קונטר. אני משחק קונטר לפני שנתיים בערך. ליאו, אתה יכול להגיד מה הקמנט שלך בקונטר? אני לא יודע את הפרטים שלה, אני סתם חרבשתי משהו וזה מה שיצא. זה לא באמת כל כך קשה ליצור כוונת כזאת, אתם יכולים לנסות. אנחנו הולכים להפסיד. Go take 9 rush B, אוקיי? I will go mid again. אוקיי. אני יודע ממתי אתה משחק. ליאו, תחסוך. תחתום את יוביו והוא מקלל אותי. אני לא כל כך ראיתי קללות כרגע בצ'אט, אז אני לא אתן כרגע. אחי, מה יש באבדית החדש? אתה מוזמן להיכנס ולבדוק? הוסיפו אנימציות חדשות בעיקרון. ליאו, מהרנק שלך? אין לי אחד. שתוק לי תינוק בן שנה, אני מצטער אבא שלך למשהו ראשון. טוב, פעם הבא שהוא יקרא לו אותך הוא יקבל בן איי פי, בסדר? אם זה חשוב לך. ליאור, אתה יודע מתי יוצא עברית לווינדוס 10? לא. יפה שאתה טים שלי. אני אלך לשם, ווטל את כולם. מה קורה? הכל טוב, מה שלומך? אתה רואה מכבי צ'לסי? כן, אני אראה. ליאור, מתי מכבי צ'לסי? אתה יכול לבדוק? אני חושב שזה בתשע וחצי בערוץ 2, אני לא סגור. לא, בערוץ 2 לא משדרים כדורגל, פשוט כדורסל. 55, אני יודע, אין לי מושג. ליאור, מאיפה אתה משיג את הכסף לציוד? חוץ מתרומות ומהעבודה שלך. זה בעיקרון המקור הכנסה שלי כרגע. ההורים שלי לפעמים מוסיפים לי קצת, אבל כמעט ולא. רוב הדברים שאני קונה זה רק מהכסף שלי. ליאור, מי אתה אומר מנצח? אני חושב שיהיה 1-1. אתם שואלים את עצמכם, למה צ'לסי הרבה יותר טובה מאיתנו? אתה צודק. אתם צודקים, צ'לסי יותר טובה. אבל בתקופה רעה אז אני חושב שיהיה סיכוי. אני חושב 1-1. זה טוב יפה חדש, חדש יפה, אני שמח לשמוע רואי. ליאור, זה טוב שאתה מגוון במשחקים, שלא יהיה משעמם, יאלוף. תודה רבה לך, אילן. יאללה! הפסדנו. זה לא היה המשחק הכי מרגש למען האמת.
כאילו לא קרה פה משהו מיוחד, אני היחידי ששיחקתי בתכלס. תודה רבה על הפולו. איזה 1-1 בחיים לו? אולי 3-1. טוב, אתה יודע, זה מה שאני חושב. אני חושב 1-1, 2-1 לצ'לסי במקרה הרע. אני אראה לך צ'לסי בתקופה רעה, יש לזה סיכוי ממש טוב. תעשה לוטר? לוטר! Shift. AWPB. Go away, yeah. Go away. Just wait in the site, please. It's AWP, so you need to be really careful. החלום שלי זה לשחק איתך GTA ולקרוא אותך במרוצים. אם תעשה סובסקרייב אתה תוכל לשחק איתי. עשיתי. היי, he's coming, he's on site. Good job, dude. יהיה היום GTA? אולי אחי, אני לא סגור. קילס, אתה ערוץ אהוב עליי, אני ממש שמח לשמוע שיש אנשים שאוהבים אותי. תודה אחי. תודה רבה על הפולו. עד מתי הלייב? אני לא יודע, אחי. אלוהים, my aim so bad. אוקיי, יש לנו סיכוי שמישהו יהיה בסייט. אני לא יודע. הסייט נראה נקייה מכאן. נפלינט ללונג. I plan to the long. Oh fuck. One really low, in short, 2 HP. I plan to the long, don't worry. The last one really low, 2 HP, not 2, 20. Good job. ליאור, בבקשה תשחק לפיפה 16, אחרי זה כנראה אנחנו עוברים לפיפה. ליאור, זה טוב שאתה מגוון עם המשחקים, זה כיף, תודה, אני שמח לשמוע שאתה חושב ככה. ליאור, מתי חזרת לקונטר? לא חזרתי לקונטר. אני פשוט רציתי לשחק קצת. מה המשחק הכי טוב שיש לך? GTA. אי אפשר לראות הוצאה כמה, כרגע 15-9. אוקיי, נעשה להם פה תחבולה. מצוין, הרגנו אותו. בוא נראה אם יש לנו פה איזה מישהו פשוט. פלטנו את הבום לשעות ככה שאני אהיה מעדיף להיות ככה. אתה יכול לשחק בסגנון לותר? כן, אני יכול לשחק. הפעם, אוקיי, הרגתי אותו. רופטין! הרגתי את הבחור. GG well play. קדימה חברים, אנחנו עכשיו במצב של 15-10, יש לנו סיכוי לטאי. יש סיכוי נמוך, נכון, אבל עדיין יש סיכוי לטאי. מה זה לותר? אם לא ראית את הסרטון של לותר בערוץ שלי, אתה מוזמן להיכנס ולבדוק.
זה בין הסרטונים שאני הכי אוהב בערוץ, ובאופן כללי גם הצופים מאוד אוהבים את זה, אז אם אתה רוצה לראות סרטון איכותי, אני אומר שתלך ותראה. Oh, sorry. I'm really sorry. Nice. טוב, חברים, אנחנו הפסדנו. אני צריך לעשות ריקונקט? מה קרה? אני לא אהבתי את ה-GTX 960. אוקיי, מה אני אמור להגיד על זה? אוקיי, הפסדנו. אני לא יודע אפילו כמה לוזים יש לי כרגע. טוב חברים, אנחנו הולכים לעבור ללייב של פיפא כרגע. יש לי פה את השלט. עכשיו אתם רוצים שנעשה סתם משחק דראפט, תחליטו אתם. דראפט. פשוט תרשמו לי אם אתם רוצים דראפט, אין לי כוח לעשות סקר. פיפה 16. GTA בהמשך חברים. אם אני לא יודע, נראה. בסדר חברה? יאללה נו פיפה, תעלה. הנה סבבה. תעשה הגרלה בבקשה ליאור. אחי זה לא יעזור, אני החלטתי לשחק פיפה וזה מה שאני אשחק כרגע. רוב הלייבים אני משחק GTA והחלטתי שהגיע הזמן קצת לגוון. רגע, אני עכשיו אסבור את הסאונד לכמה שניות כדי שאני אוכל לעלות את הלייב לפיפה. אוקיי, סטינגס. חבר'ה, אני אשחק כמו שאני רוצה, אני מצטער, אבל פשוט אתם יודעים. אני אשים לכם מוזיקה שיהיה לכם קצת יותר מעניין לצפות. זה היה בין הימים הכי חלשים שלנו, לא קיבלנו כמעט תרומות, רק תרומה אחת מאקט פיקס. אבל עדיין לא נורא, אני לא לוחץ על אף אחד. אבל בכל זאת, אם אתם מעוניינים לתרום, זה מאוד מאוד יכול לתמוך בי. ובאופן כללי, לשפר את הערוץ. יאללה. נשאר פה שירים קצת. ליאו, אתה לא משתמש בשאלות של הפלייסטיישן 4 למחשב? לא, כי הוא עושה לי קצת בעיות עם הפיפה, את האמת? אז אני מעדיף שלא. יאללה, בואו נשחק. יש לי שאלות של פלייסטיישן 2. ליאור הבוט ברח, לא, אני אתגעגע אליו. אני אחזיר אותו, אל תדאג. יאללה. קדימה חברים, אנחנו הולכים לשחק בפוד דראפט. אני חושב שההרכב הכי טוב ממה שיצא לנו פה זה הרכב עם השלוש התקפתי. אני חושב שזה הרכב די דרה. ויצא לנו פה את פיקה בייל. אוקיי, בייל בקישור זה מעולה. למה הוא יצא לי פה? בייל צריך להיות כאן, כאילו. טוב, לא משנה. בייל הוא הקפטן דרך אגב. אוקיי, יצא לנו שחקנים לא משהו למען האמת. אני חושב שאני... אני לא אוהב פה אף אחד מהשחקנים. אז פשוט ניקח את הכי טוב. אוקיי, מכאן יצא לנו, יש לנו אותו פה ממנצ'סטר. מנצ'סטר סיטי. הוא השחקן הכי טוב, אז ניקח אותו. ויצא לנו את ניימר, שהוא הכי טוב פה מן הסתם. פה, אני לא יודע את מי לשבץ למען האמת, אני צריך לחשוב על זה. עדיף מליגה פלורדית. טוב, הבן אדם היחידי שייצור לנו פה כימיה טובה זהו.
יש לו כימיה גם עם ניימר. אוקיי, זה נראה לי בסדר. השחקן הכי טוב מפה. אפשר ללכת על רוברטו. הוא שחקן של ליגה אנגלית. אבל הוא ייתן לנו כימיה טובה עם ניימר. אני חושב שנלך על רוברטו. כאן אנחנו נלך על... כן, יש לו כימיה בסדר, זה ייצור כימיה מצוינת אפילו. יש לנו את השחקן הזה מצ'לסי. אפשר לשים בקישור ליגה אנגלית למען האמת. לא בקישור, בהגנה. טוב, אני לא רואה פה אף שחקן טוב, אז פשוט נלך עליו. וגם כאן אין לנו שחקן טוב בכלל. יש לנו אותו, שהוא סבבה. ויש לו כימיה מעולה עם עוד שחקן מריאל מדריד, אוף קורס. זה לא הרכב הכי מדהים שראיתי עד עכשיו, בוא נקווה שיהיה לנו שחקנים טובים בחילוף, בספסל. יש לנו אותו שהוא שחקן מעולה מצ'לסי והוא בהגנה. אז אפשר לשים אותו כאן וזה יהיה ממש טוב. הוא שחקן הגנה מעולה. ונוכל לשים אותו כאן, וזה ייצור לנו אחלה של כימיה בין המגנים. את בייל אני רוצה להחליף, אני רוצה להחליף את בייל, לשים אותו כאן. אני חושב שבייל בקישור יהיה מצוין. אני חושב שאפילו עדיף לשים אותו כשחקן התקפי. אני חושב שבייל עדיף שהוא יהיה בהתקפה. הוא בין השחקנים היותר טובים שיצאו לנו כאן. נשים את בייל בהתקפה. רגע, ואותו נשים אותו כאן. מצוין, יש לנו פה אחלה של כימיה. ליאור הוא שוער, הוא שוער, סליחה, טעות שלי. אתה בטוח שהוא שוער? שילד זה לא שוער. אני אבדוק את זה, בסדר? שילד זה שוער? שילד זה לא הגנה? מגן? אוקיי, בסדר, טעות שלי. טעות שלי, חברים. טוב, אז יש לנו אותו שהוא גם שחקן מריאל מדריד, נוכל להחליף אותו פה. אתה בטוחים שזה שוער? כן, זה שוער. אתם צדקתם. השוער של ברסה נראה לי הכי טוב פה. כן, אתם צדקתם. אני פשוט חשבתי ששילד זה הגנה, זה מגן, אבל זאת הייתה טעות שלי. אז טוב שתקנתם אותי. אוקיי, אין פה שחקן שאני צריך. גם פה אין שחקן שאני צריך. יש לנו פה שחקן 1.84. שהוא מפריס על ג'רמן והוא קטליסט. יש לנו איפה לשדך אותו פה, לא כל כך. אני אקח את זה. אני לא מצליח פה שחקנים טובים. יש לנו פה אותו. שהוא שחקן סבבה, והוא חלוץ. אבל אין לו כל כך איפה לשים אותו. אני חושב שכדאי לשדר אותו כאן. וואו, כימיה מדהימה. אפילו מעולה. אני חושב שאנחנו נלך על זה פשוט ככה. ונבחר את כל השחקנים שיש, אין כל כך טעם. יש לנו אותו שהוא שחקן טוב. אין כל כך איפה לשדר אותו. אבל יש לנו פה אחלה של כימיה, חבר'ה, תסתכלו. אוקיי, המנג'ר... נלך על רספוטין. טוב, לא יודע איך קוראים לו, אבל... בתכל'ס זה הכי טוב שאני יודע. חבר'ה, אני לא כל כך מכיר שחקנים מחו"ל, אז אל תצחקו עליי אם אני לא משהו בזה. אוקיי, הקבוצה שנגדה נשחק הולכת להיות... אוקיי, זאת הקבוצה. סבבה, בואו נתחיל. אוקיי, שחור ולבן זה סבבה, אני לא אתבלבל או משהו כזה. זה הרכב שלנו, הרכב די טוב, יש לנו פה אחלה של כימיה, זאת אומרת שיכול להיות שהמשחק הזה ילך ממש ממש טוב, יכול להיות שהוא ילך לכיוון רע. תגיד משהו בעיראקית, רפטין. אין לי מושג, אני לא מכיר מילים בעיראקית. אוקיי, יש לנו פה סיכוי לעשות משהו. אוקיי, אנחנו כרגע עם בייל. איזה גול! וואו! ג'י ג'י! איזה גול של בייל! רספוטין!
Go, go, go! יאללה חברים, גול ראשון של בייל, זה פותח לנו ככה את המשחק בחיוך על הפנים. חבר'ה, אם אתם מעוניינים לתרום ולפתח את הערוץ, אני מאוד מאוד אשמח לקבל תרומות, כל פעם שאני מקבל תרומות, זה עוזר לי לפתח את הערוץ, ויש לנו פה גול נגדי בחצי שנייה. What the fuck? תמיד שקורה לי דבר טוב, הוא נגמר בדבר רע, הפקיעו גול, תודה רבה לכם חברים, אתם אשמים. סתם. בוא נפקיע עוד גול. לא, זה לא הלך כמו קודם. תבדוק שוב בספסל אם יש לך שחקן שהוא 89. יש לי שחקן שהוא 89 בספסל? אין לי. אח שלך קוריאה זה מצחיק. רגע, על מה אתה מדבר? מאיפה אתה יודע איך אח שלי נראה בכלל? אוקיי, אנחנו חייבים ללכת פה, להשתלט על כדור. מצוין, השתלטות טובה. ואנחנו צריכים לתת פה פס טוב. או פאק, הסתבכנו כאן. היה פה פאול, לא? לא, לא היה פה פאול. סתם הוא הפיל אותו. והם הוציאו את הכדור החוצה. לא, לא, פאק, פאק, פאק. אני לא מאמין שאני מסרתי לקבוצה אויבת, פשוט ככה. אוקיי. משהו לא בסדר עם הקונטרולר שלי. אני די בטוח. ויש לנו פה אחלה של מקום לביתה. וואו, זה היה קרוב. זאת הייתה, אני רציתי לתת ישר כאילו לקורה, אבל זה לא כל כך הצליח לי. לפחות ניסינו. זאת הייתה ביתה די טובה. יכולנו בתכלס לבעוט גם לאמצע, אבל אתם יודעים. אם יש לך לאגים זאת בעיה אצלך, כי באמת שבסטרים אני רואה שאין לאגים. אין שום סיבה שתהיה לאגים, יש שיהיו לאגים. וואו, חרה של ביתה. מצוין. לא. פאק. הוציא את הכדור. אני כאילו הוצאתי, אבל אתם יודעים. אוקיי, אנחנו נגחנו בכדור, זה לא ממש מתקדם לאנשהו. אני אנסה להכניס גול בדקות הקרובות, כי בהתחלה תמיד הכי קל להכניס גול, כי השחקנים עדיין לא עייפים, הם רעננים וזה. עכשיו, היה פה פאול, לא? הוא פשוט נשכב על הרצפה בלי שום סיבה. ואין לי פאול, אין לי כלום כאילו. אוקיי, סבבה. עכשיו יש לי פה אחלה של הזדמנות להבקיע. אוקיי, אני יכול לבעוט. ו... לא, אני לא מאמין! מה קרה כאן הרגע? היה אמור להיות גול. הוא פשוט לא התקדם לי לכדור. לא נורא חברים. איך יש מצב שאנחנו נגיע לעוד התקפה פה? אחלה של דבר. איזה גול של בייל! כבש פעמיים. בייל תותח. וואו, זה היה מעולה. לא היה נבדל דרך אגב, שתדע לך. או שכן היה, אני לא סגור. אני חושב שהיה פאול, לא נבדל אחי. כבישה של בייל. בואו ננסה לחטוף פה את הכדור. מהזארד. או פאק, הזארד הוא שחקן מעולה. לא. וואו. זה היה מעולה. די, אני רציני, אתה לא עונה. אני לא קוראתי את השאלה שלך אחי, אני לא יודע. זה לא שאני לא מתכוון לא נענות לך בכוונה, כאילו. זה לא שאני אומר, בוא לא נעלה לבחור הזה, אני לא אוהב אותו. זה לא עובד ככה, אחי. אני מנסה, לא תמיד אני מצליח לענות לכולם. אוקיי, אין לנו פה נבדל, אין לנו פה נבדל. ו! אוו, פאק, נעימר, אתה נוגח כמו בחורה. תגיד, יום הולד לתיק איפור. What the fuck? מה עבר עליך, ילד? טוב, שנייה, אני מתקן. בסדר, טוני, תתקן. אוקיי, הם מתקרבים לשער בקצב די מפחיד. אנחנו נגד בורגס, דרך אגב. לא, לא, פאק. אך, הנה, אבו אבוק.
אוקיי, יש פה הכנה לאחר של התקפה. וואו, אני כמעט הפקעתי לעצמי. אוו, פאק, הוא שלח יותר מדי רחוק. ליאור, מתי תעשה שאלות ותשובות? אני לא מזמן העליתי סרטון שאני רוצה להעלות, אבל בסופו של דבר החלטתי שאני לא צריך, כי בתכלס אני עולה על רוב השאלות כאן בלייב, אז כאילו בשביל מה אני צריך לעשות שאלות ותשובות. רוב האנשים, אם הם רוצים לקבל תשובות, הם פשוט יכולים לבוא לכאן. לא, פאק, פאק. בואו נראה. וואו, הם משחקים בי כאילו. חבורה של נחסים. Patient is the name of the game now. למה הוא שולח לשחקן האויב? תגיד יום הולדת שמח לאווירון, יום הולדת שמח לאווירון. זה בסדר שאיחרת רניקס, לא קרה כלום. היום עשינו לייב של קונטר, אז זה שלא היית בתכלס אתה אוהב קונטר, אז אני לא יודע מה להגיד. רציתי להגיד שזה לא כזה בעיה, כי רוב האנשים פה אוהבים GTA, אבל זה כן בעיה אם אתה אוהב קונטר. ויש לנו פה 2-2 נגד בורגס, קוסאם אמק, זה מה שיש לי להגיד. אנחנו לא מצליחים להגיע להתקפות טובות כמו קודם. הייתה לנו כמה דקות עם התקפות ממש טובות, אבל כרגע אנחנו בסוג של חור שחור כזה. שנייה, אני נקה את הידיים, אני מזיע וזה קצת מפריע לי. חבר'ה, אני לא מאחל עכשיו יום הולד לכל בן אדם שזה, אז בסדר? אז בבקשה מספיק. אבל מזל טוב לכל מי שיש יום הולדת היום, אני אגיד את זה ככה. מתי יש לי יום הולדת? ב-30 לרביעי, אם מעניין אתכם לדעת. 30 באפריל. מה? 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 תפקיע! אני לא מאמין! אני לא מאמין עליו! אתה גדול ממני ב-20 יום? אוקיי, אחי. וואו, איזה עצבים. טוב, אנחנו חוזרים. בואו נקווה לנצח. זה לא בורגה, זה בורסיה. אוקיי, סבבה. אני לא כל כך מבין בקבוצות לא מוכרות. אני מכיר ריאל מדריד, ברצלונה, מנצ'סטר סיטי, פריס סן ז'רמן, ולא יותר מזה. סבבה, בלמתי את הכדור. טוב, ביי, יש להגים, ביי, טוני. בהצלחה בבגרויות, תודה רבה לך, אחי. אחי, יש לנו פה הזדמנות להתקפה לא רעה. לא, יהיה פה נבדל אם אני אמסור, לא? עכשיו זה אחלה הזדמנות לשליחה. ו... לא! אני בעטתי קצת חזק מדי. אתם יודעים שאף פעם לא הפקדתי גול עם נעימר? תמיד אני מפקיע גולים עם בייל, מסי, פאבריגס הפקדתי פעם אחת, אבל אף פעם לא הפקדתי עם נעימר, למרות שהוא שחקן ממש טוב, כאילו. גם עם סוארס אף פעם לא הפקדתי גול, בפיפה. גם אף פעם לא יצא לי סוארס, דרך אגב. אוקיי, אחלה של הגנה. מעולה. פאק. נגיחה מרחוק מדי. זה בסדר, טוני, אתה לא חייב להישאר, אתה יודע. אחרי הכל זה החלטה שלך. ואחלה של נגיחה יש לנו כאן. נעימר עם הכדור, בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות פה. ולא, יש פה שוער, יש להם פה הגנה, כל השחקנים כבר מקדימה.
רגע, יש לנו פה התקפה מסוכנת מאוד, התקפה מסוכנת מאוד! תתרחק! מצוין, טוב שנפלת אח שלי גיבור. לא, נו באמת, אני כאילו שולח והוא לא, הוא לא יצא לשליחה. יאללה, אגוורו, אני לא מאמין. הוא הרגע בעט באוויר. זה לא קורה לי הרבה. אוקיי, אוקיי, אני חייב... חלוץ מהיר, חלוץ... לא חלוץ, מגן מהיר. לא! יופי! ליאור, תמשיך לעשות לייבים כאלה, אתה ממש טוב. תודה רבה לך, אחי. והלכתי לחרבן ביי, ביי, איתי. אוקיי, אנחנו חייבים להחליט מה אנחנו עושים פה. נשלח אותו. אני חושב שכדאי ללכת לאמצע עם ניימר, ניימר הוא שחקן מאוד מהיר. עכשיו אפשר ללכת על ביתה מרחוק, אבל לא היה מספיק עוצמה וגם לא היה כיוון. טעות שלנו חברים. טעות שלי, I mean, you know. אני לא צריך להאשים אתכם בטמטום שלי. אני לא רוצה לעייף את בייל, אני רוצה לשמור אותו להתקפות, כי בייל הוא בין השחקנים הכי מהירים במשחק, אני חושב שהוא הכי מהיר בפיפה אפילו. אם אני לא טועה. לא! פאק איט! אני לא מאמין. אני מקווה שיש קרן, לא, אין קרן, הוא לא נגע בכדור. אוקיי, בוא נראה מה אנחנו עושים פה. אוקיי, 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 לא! לא! וואו, איזה גרוע! חזרתי, מה פספסתי? הכל בסדר, אחי. לא פספסת שום דבר, רק קונטר סטרייק, זה מה שפספסנו. לא, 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 לא טוב, נעימר, לא טוב. קוד בדנג'רס אחותך. חתיכת נושך כלבים. פאק, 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 מה אני עושה, מה אני עושה? ואני חייב לנגוח במקומו! בסדר, הוא יוצא החוצה, הכדור שלנו. אני חייב ללכת על התקפה מהירה, שתחדור להם את ההגנה, ופשוט להכניס פנימה. אני חייב לחשוב על איזה משהו חכם, לא, פאק. השחקנים שלי כבר עייפים, הם לא באתים חזק. לא, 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 לא! איזה גול, אלוהים אדירים, איזה גול. יש לי הזדמנות ממש נמוכה עכשיו להפקיע גול. אני מתחיל כבר מחצי מגרש עם כל ההגנה שלהם בפנים, ואני מישר מאבד את הכדור על ההתחלה. אולי יש לי פה הזדמנות לעשות משהו, באמת שאני לא באמת יודע מה אני יכול לעשות במצב כזה. כל השחקנים שלי כבר עייפים, אולי כדאי שאני אעשה חילוף. משהו שאני יכול לשים באמצע אולי. יש לנו פה את ה-84, אפשר לשים אותו כאן בקישור. גם אותו אפשר לשים פה. ואותו 86 נשים כאן. לא, אי אפשר. יאללה, בוא נלך על זה. אין לי זמן, יש לי 10 דקות להבקיע. 10 דקות במשחק, אוף קורס, לא כאן. והם פשוט משחקים על זמן. הם חכמים, תקשיבו חבר'ה, הפיפה, הם לא טיפשים בכלל. הם יודעים מה הם עושים. תסתכלו, אני פשוט עייף כבר, הם לא משחקים. בייל הרגע מסר לשחקן אויב. אלוהים ישמור. אני אלך להפסיד את המשחק הזה אם אני לא מתחיל לעשות משהו עם עצמי. לא, לא, מה? מה? ליאור, יש לך מחשבות על משחקים חדשים בערוץ? כן, על באטל פרונט כרגע. וואו, תראו, הם פשוט... השחקנים האחרים פשוט נלחמים בי, והם לא נותנים לי לזוז. זה ממש קשה לשחק ככה. לא, לא, אין לנו סיכוי, אין לנו. השחקנים כבר עייפים, אין לי שחקני חילוף. אני לא יודע מה לעשות. אוקיי, אנחנו כאן עם ניימר. אולי יש סיכוי לביתה מפתיעה, משהו, לא יודע, משהו יוצא דופן. לא! איזה עדיפה של השוער! יש לנו סיכוי אחרון. ו! אני לא מאמין! תוציא, תוציא! יפי, יופי, מעולה.
יש לי סיכוי אחרון, סיכוי אחרון. לא, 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 לא. אוקיי, אין לי זמן, אין לי זמן. ביתה מרחוק! לא! זהו, הפסדנו את המשחק. אם הם עכשיו מפקיעים לנו עוד גול, זה בכלל השפלה. נגמר. אני ממש אוהב את המשחק, אני כבר גלובל, רק עכשיו אני קולט כמה זמן בזבזתי על הפאקינג משחק. כן, הבנתי אותך. הפסדנו. חברים, אתם רוצים עוד משחק של פודראפט? או שאנחנו נסיים את הלייב? שני החלטות. אין קונטר, חבר'ה. זה או זה או כלום. אתם רוצים שאני אמשיך או לא, כאילו? אני פשוט די עייף כבר, אני גם לא מרגיש טוב. יאללה, נמשיך. מסי! ויש לנו כאן גם את מולר ואת פדרו, לא רע בכלל. שוב פה גם את גומז, אבל פדרו השחקן הכי טוב מבין מי שיצא לנו כאן. בקישור יש לנו פה את אוסקר, שהוא שחקן מעולה של צ'לסי. הבעיה שעדיף לקחת שחקן מהליגה האנגלית. יש לנו פה את סילבה. סילבה אמור ליצור כימיה, אבל הוא לא יוצר פה כימיה. אנחנו חייבים שחקנים מליגה ספרדית עכשיו. אוקיי, פאבריגס מעולה. אין לי מושג איך הוא לא יוצר כימיה עם מסי. אמורה להיות לו כימיה עם מסי. אני צריך מישהו שיהיה לו כימיה עם מסי. בעיה, בעיה. אין לנו כימיה בין ההתקפי. טוב, יש לנו פה את הקבוצה הזאת. נלך נראה לי על ההגנה של הליגה האנגלית. יש לנו פה שחקן טוב, אבל בכל זאת, אני צריך הגנה של הליגה האנגלית. אני קודם כל כך את מי לבחור. טוב, יש לנו כאן לפחות שני משחקים באותו הליגה, אז נתנו לנו קצת את זה. אוקיי, נלך על גומז. וכאן את מי אנחנו יכולים לשים? צ'לסי. צ'לסי זה מעולה. ועכשיו, השחקן האחרון שהולך לשחק. אין לי פוחים עם אף אחד מהם. אני חושב שאני אלך פשוט על השוער הכי טוב. אוקיי, יצא לנו פה שחקנים. די טובים, את האמת. יש לנו פה אותו, את אלווס, שאפשר לדחוף אותו להרכב. הוא רס קצת את הכימיה, אבל עדיין הוא שחקן קצת יותר טוב. אז נשים אותו בכל זאת פה. יש לנו פה את השוער של צ'לסי. לא נותן לנו עדיין כימיה. עדיף ללכת על השוער הכי טוב שיש פה. יש לנו פה שחקן של ברצלונה עם 79, לא, אין לנו יותר מה לשים פה. המאמן הכי טוב, כמובן, את מוריניו. אני שונא אותו, אבל בכל זאת נלך עם מוריניו. ונראה מה הקבוצה שתשחק נגדנו. הקבוצה שמתאימה לנו בסטטים זה צ'לסי, אבל הקבוצה שאנחנו נשחק נגדה היא... מנצ'סטר סיטי, קבוצה חזקה מאוד. בואו נראה איך זה ייגמר. יש לנו פה את מסי, ככה שיש לנו שחקן, אין מה להגיד, שחקן מדהים. בואו ננסה להבקיע לשם. זה נראה לי גול.
היה גול, נכון? יאללה, מעולה. אני לא מאמין! פספסנו את השער הזה פה. זה לא היה גול? כאילו, אני לא... אולי צריך קצת יותר חלש. כן. לא, זה לא גול. מה אני אומר על פיפה 16 בינתיים? אחלה משחק. אני נהנה מכל רגע כרגע. לא. פאק! טוב, יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, מנצ'סטר סיטי נגד הקבוצה שלי. נשתדל לא להעיף את השחקנים בהתחלה, ננסה להשיג את הכדור שלהם כאן, ולא לעשות את הטעות כמו פעם שעברה. אוקיי, יש לנו פה... הם מנסים לעשות התקפה, והם די מצליחים. לא, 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 לא! סמק, סמק. לא! אוקיי. אוקיי, לאו מסי עם הכדור. אוו פאק. מה קרה פה רגע? אוו פאק, אני לא מאמין שאני לא צריכתי להשתלט על הכדור הרגע. ויש לנו פה השתלטות על הכדור. אוקיי, יהיה פה נבדל. זה טוב שהם לא הגיעו לכדור. היה פה נבדל, אני בעטתי, למרות שלא עקפתי בכלל את הקו הגנה. אז לא נורא. מסי, קדימה, תנסה לעשות פה משהו. אני לא רוצה לעייף אותו, כי הוא שחקן מעולה ויש לו ביתות מאוד חזקות. עכשיו אם הוא יתעייף לי, כל המשחק ילך לי. לא, לא, פאק, פאק. עכשיו עם הכדור. לא. מעולה. כל הכבוד. לא, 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 מסי לא כל כך מהיר. ליאור, איך קוראים לך? קוראים לי ליאור. כמה מפתיע. סחטן ליאור, קנית שלט. כן, יש לי שלט כבר הרבה זמן. אתה פשוט כנראה לא היית בלייבים שלהם. פיפה, אני כבר הרבה זמן עם שלט. האמת שאתה הולך לי עם ביתות מרחוק, אולי אני צריך לנסות ללכת על זה? כי באמת שזה הולך לי ממש לא רע שאני רוצה. אוקיי, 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 אוקיי. ו... לא! ו... לא! הוא הוציא לנו את הכדור. זה נראה לי ביתה טובה. לא, פאק. זה כדור שלהם או כדור שלנו? כדור שלנו, מצוין. אוקיי, יש לנו כאן. אך! לא, זה לא היה ביתה טובה. יש לי יום הולדת, ליאור. מזל טוב. איך זה שלכל אחד מכם יש יום הולדת ביום אחר? כאילו, כל יום שאני עושה לייב לאחד אחר יש יום הולדת. זה די מגניב שחושבים על זה. לא, פאק, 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 פאק. אני לא יודע מה לעשות. אני הולך להפסיד את זה. לא, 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 אתה לא מגיע, אתה לא מגיע לשער. מצוין. אחלה של הגנה. לא, לא, פאק, פאק. הוא מול השער, הוא מול השער! יואו, איזה שוער מדהים! כל הכבוד. יש פה... אוקיי, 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 הוא בעט ביתה די מדויקת. והכדור אצלנו. בוא ננסה להרחיק! לא! די, די, הוא לא נותן לי... הוא לא נותן לי לגעת בכדור. מה קורה פה? למה זה לא נותן לי לשלוח? סבבה, נותן לי לשלוח. לא, מה, מה, היה פה גליץ'? אבל זה גליץ' על הכדור, אז לא משנה. ובוא ניתן ביתה מרחוק.
אוו פאק, השוער שלהם מעולה. מה שמעצבן אותי אבל של הקבוצות שלהם יש חימה מעולה. אם אולי אתה שמח לאבי רון. לא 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 לא, יש להם פנדל, פאק. זה גול. אני לא יכול לעשות דייב. יש! איזה אפס! לא. אני לא מצליח להגיע להתקפה טובה. יש לי שוער מעולה. מה הדירוג של, של קסיאס בפיפה דרך אגב? מישהו יכול לרשום לי? מתי GTAV? לא יהיה היום GTAV. לא, לא, וואו, השחקן של צ'לסי פשוט יותר טוב. אני לא מרגיש בכלל את מסי במשחק. מה, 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 מה? וואו. וואו, מעצבן. פאק, פאק. וואו חברים, יום יבש, לא הייתה תרומה, כאילו הייתה תרומה אחת, אבל יום ממש יבש מהבחינה הזאת. זה גול. מנצ'סטר סיטי עם עוד גול. וואו, אני ממש גרוע. אני לא יודע מה יש לי היום. לא, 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 פשוט לא הולך. לתרום זה עניין שלך אחי אם אתה תורם או לא, אני פשוט אומר. אם אתם רוצים לתמוך בערוץ זה מאוד מאוד יעזור אם תתרמו. וואו אני ממש גרוע היום. אוקיי מצוין. מה? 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 היה... הייתי בטוח שהיה איזשהו פאול. אנחנו משחקים בברנבאו. לא, פאק, פאק, אני לא מאמין. וואו, השחקנים שלי פשוט גרועים. וואו, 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 אני פורש. ליאו, אתה מצונן, אני חולה, אחי. וואו, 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 אני מעצבן אותי. אני משחק כמו קציצה גמורה, אין לי שחקנים מהירים בשיט. מסי, לא נגעתי בו. הוא בהגנה בכלל, what the fuck, מסי. יאללה, סילבה. מעולה, איזה... אחלה של... אוקיי, איזה אפשרות יש לי פה לעשות? מה אני יכול לעשות פה? לא, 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 לא! אחלה של... הגנה. לא, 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 זה היה ממש גרוע. יאללה חבר'ה, סוגרים את הבסטה.
תודה רבה אחי. אני פשוט רוצה ששחקנים שלי יעלו להגנה. לא להגנה, להתקפה. תודה רבה לריפלקס גיימינג על דולר, הללו אותו, מלק שלנו, ריפלקס. צהוב עולה, צהוב עולה, יאללה ליגת האלופות, ושכל הקנאים ימותו. וואללה, צודק, ריפלקס גיימינג. כל הקנאים ימותו, אני איתך. לא, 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 לא. זה מעצבן אותי. שוער מזדיין. כדור שלי? מצוין. שליחה. נשלח אותו כבר. מעולה. עכשיו נשחק איתו קצת פה. כדור אצלנו. נשלוח. סעם עמק. אוקיי? עכשיו רק להתקרב קצת לשער ואני בועט. מה זה הגליץ' הזה, אלוהים? לא, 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 לא! נזונות. גול! איזה גול! וואו, מרחוק! זה לא היה צפוי. יש לי עבודה וכסף. טוב, יש לנו ציכוי לה... אוי, נו, מה פעול? יאללה, יש לו פרי קיק. והכדור אצלנו, לא, אצלם. ולא, לא, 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 לא. מצוין. לא, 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 מולר, קומון. אוקיי, יש לי פה בעיטה חופשית. יש לי זיכוי גבוה להפקיע. בואו ננסה. זה לא מספיק חזק. לא, זה פשוט לשוער. זה היה קצת מרחוק מדי, פשוט. תמיד שאתה הולך למצב הזה של הבעיטה חופשית, זה נותן לך כאילו הרגשה שזה קרוב, אבל בתכל'ס זה ממש לא. אוקיי, הצלחתי להכניס את הכדור פנימה. לא. לא, מה הגול? סתם נתתי ביתה קטנה. אוקיי, ו... פאק. גול! יש! גול, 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 גול! יאללה, לי אפשר לבוא ללייב, לא אחי, אני כרגע משחק לבד, אחרי זה עם ההמשך אתה תוכל לבוא. יאללה חברים, אנחנו חייבים להפקיע עוד גול, הולך לנו ממש לא רע עכשיו. יש לנו פה אחלה התקפות, אחלה של דברים. מקודם היה לנו ממש גרוע, אבל בכל זאת אולי תהיה כאן מהפכה. סליחה. לא, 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 תיגע בכדור! כדור שלנו, מצוין. קדימה, תתבזרו, יא חולרות. וכדור שלנו, קדימה להשחיל, לא, זה לא עבד.
לא, אני לא מאמין. עד שהוא הולך לי, מפקיעים. אם יש לגים זה אצלך, איתי. אני לא מאמין. קדימה, סילבה. אני חייב את העזרה שלך, אחי. לא, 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 לא. אין לי זמן. לא, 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 לא. פאק, פאק. כמה זמן פציעות יש, קומון. עוד פעם אני מפסיד 2-3. 3-2 להם, למנצ'סטר סיטי. פעם קודמת הפסדתי לקבוצה, אני לא זוכר איך קראו לה. דקה, זמן פציעות, תודה רבה לך. אין זונה. דייוויד סילבה, וואן שוט, וואן גול. זהו חברים, זה היה הלייב שלנו להיום, יש לי מחר מבחן במתמטיקה, יהיה כיף להיחשל בו. זה לא בגלל הערוץ או משהו כזה, פשוט זה מבחן על החומר של שנה שעברה, ושנה שעברה הייתי ממש גרוע במתמטיקה ככה שאני אקבל אפס. אז כן חברים, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם מהלייב. נתראה בלייב הבא חבר'ה. יש לכם שאלות אחרונות? מצליחה במבחן, תודה רבה. תודה חבר'ה, ונתראה מחר, אז יאללה ביי.